אני לא עושה הרצאה, ואני לא עושה הצגה, ואני לא עושה הופעה, ואני לא שרה שיר, ואני לא פרזנטורית של שום דבר. יש בי משהו שעומד מול הקהל, כמו איזה מין מראה כזאת גדולה, מאוד מאוד חשופה, כמו ניתוח בטן ולב ופתוח כזה. אני עומדת ככה ואני אומרת, הנה, תראו, זה בסדר. זה בסדר. מותר לנו לספר מה עברנו. מותר לנו לחשוף את העוולות שחווינו בתוך החיים שלנו. הלכתי לאודישן. אלוהים יודע איך קיבלתי את התפקיד, אבל קיבלתי את התפקיד. אתם יודעים, יש משפט שאומר שאנחנו מתכננים תוכניות, ואלוהים יושב וצוחק. ואכן כך. צחק עליי אלוהים צחוק גדול באותו היום, מכיוון שאני קיבלתי את התוכנית שהפכה להיות אחת התוכניות הכי שערורייתיות במדינת ישראל, מילקשק. ביי, עשיתי אייטמים מטורפים, הלכתי מכות בבוץ, היו לי הרבה קוראים בקפה וקוראים בקלפים וקוראים באידיאולוגיה, בעיניים וכל מיני כאלה ובלשון. היה לנו משפט בהפקה הזאת שאף פעם לא עוברים את גבול הטעם הטוב. תמיד שואפים לגבול הטעם הרע. לפי דעתי, אברהם לא שם לב שאני המנחה. אחרת לא ברור איך זה עבר. עד שיום אחד קרה דבר. נכנסתי הביתה בסערת רגשות כזאת. אמרתי לו, וואו, אברהם, אתה לא מאמין מה יש. מצאנו עכשיו אישה ששותה פיפי, והיא הולכת להיות איתי בתוכנית. את זה הוא שמע. הסתכל עליי, אמר לי, זהרי, אני כן נותנת לאנשים את הכוח בסופו של יום להבין שהדברים הכי קשים שקורים להם בחיים, אפשר לשנות את הכובד שלהם, את הקושי שלהם, אפשר להקליל אותם. אני עושה את זה כי זה עושה דרך לאנשים, זה פותח.